כאשר אתם מגיעים לחוף הים, יש להקפיד על כללי הבטיחות. במידה ויש דגל שחור, חל איסור מוחלט להיכנס לים. במידה ויש דגל אדום, מותר להיכנס לים אך ורק בהוראת המציל ותחת השגחתו בלבד. במידה ויש דגל לבן, מותר להיכנס לים, אבל יש להקפיד להוראות המציל. חל איסור מוחלט להיכנס לים תחת השפעת אלכוהול. במידה ואתם ילד, מותר להם להיכנס לים אך ורק עם השגחה של מבוגר. הכלל הראשון, לא נכנסים לים במקום שאין מציל. כמו שרואים בתרשים, יש פה שני אזורי משברי גלים, ובאמצע רואים שיש זרם מושך פנימה. הגלים נשברים לכיוון החוף, וסוחפים בחזרה את המים פנימה. זה האזור המאוד מסוכן. בצדדים איפה שיש את הגלים, האזור פחות מסוכן. הכלל השני, במידה ונקלט על הזרם ואתה מנסה לצאת ולא מצליח, להסתובב, לשחות עם כיוון הזרם, ולהשתדל להגיע לאזור שיש בו גלים, שם המים יותר רדודים. גם כשרוצים לעזור ולהציל מישהו שהוא נמצא במצוקה בתוך הים, לא לרוץ בפניקה לתוך הים. חשוב מאוד למצוא כלי שוצף על המים. זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות גלשן, זה יכול להיות בוגי. במידה ונקלעתם לאירוע של טביעה, דבר ראשון שיש לעשות זה לחייג 101 למוקד מגן דוד אדום. שם, תוך שניות ספורות יענה לכם פרמדיק או חובש וינחה אתכם כיצד לפעול. הדבר החשוב ביותר שאנחנו צריכים לעשות במקרה כזה זה לעשות עיסוי לב. דבר ראשון, נניח את היד במרכז בית החזה, יד שנייה עליה. הלחיצות צריכות להיות בקצב של בערך 120 לדקה, יחסית מהירות, לנעול את המרפקים ולהיות 90 מעלות מעל התובע.